אז פורים מתקרב, ואנחנו רצינו לשאול את גולשי טיפו למה הם מתחפשים, וגם לשמוע מה יש לדנה פרידר לומר על פורים. פורים ממש מתקרב אלינו, אתם מתחפשות? כן. למה אתם מתחפשות? הארי פוטר. שוטרת. למה אתם מתחפש? לרוכב BMX. או, יש אתם פעם היו תחפשות של קאבו, היו דברים פשוטים, היום זה כבר רוכב BMX. למה את מתחפשת? זה סוד. את לא מספרת לי? תספרי לי את באוזן. וואו, טוב, אנחנו לא נספר לכם למה היא מתחפשת, אבל תחפושת מאוד שווה. אנחנו בפתחו של החג, את מתחפשת השנה? אני עוד לא היה לי זמן להרגן תחפושת, אבל בסוף זה תמיד יוצא אסון נוראי מבחינת תלבושת. פשוט אני אקח מלא דברים לא קשורים בטח, ואני ייצור משהו לא ברור. זה יחשב שהתחפשתי. ובתור ילדה למה הכי אהבת להתחפש? אני זוכרת שהתחפשתי לדנבר הדינוזאור האחרון, וזה היה ממש קול. אם מגישים לך משלוח מנות, אז מה הממתק שחייב להיות בפנים? שאת ממש תתאכזבים אם לא יהיה שם? נאמן עם שוקולד. עם שוקולד? כן. יש פרג, יש תמרים, הקלאסי. כן. אנחנו באמת בטיפו לקראת החג הזה רצינו קצת לגוון, ואולי לשווק אוזני אמן. מה את אומרת על... אנחנו הצענו אוזני אמן עם אמבה? לא. אוזני אמן במילוי קטשופ? קצת לעשות הפתעה, והשוס זה אוזני אמן במילוי אוזני אמן. אוקיי. מקורי מדי. אנחנו נשאר עם האוזני אמן עם שוקולד. אז דנה פרידר בחרה באוזני אמן במילוי שוקולד. אנחנו נלך לקנות כמה, ובינתיים שיהיה לכולנו חג פורים שמח.